הודיה, שלום. שלום. תודה רבה שבאת והסכמת לדבר. את נכנסת וכולם צוחקים, את מצחיקה את כולם, ואת באת לדבר על משהו כאילו... אני חושבת שצחוק הוא... אני חושבת שההומור ישמור עליי לא לחלות. כי לא מצאתי אף רופא שהיה מוכן להישבע לי שזה לא גנטי. אז זאת אומרת שאני צריכה לדאוג שאני לא אחלה. אני מאמינה שהומור זה תרופה טובה, תרופת מנע טובה. ממה? במה את מפחדת לחלות? בדיכאון, כמו אמא שלי. אמא שלי כנראה תמיד הייתה חולה, אבל המחלה לא, היא לא התפרצה מספיק, כלומר, היא, הייתה התפרצות אחת שניתי בת 3, זה, אני לא זוכרת אותה, אחי זוכר אותה, היטב, שגרמה לשיתוק מוחלט, כמו שהדיכאון יודע לעשות. מה, חוסר, במיטה? לא במיטה, יוצא. אבק ככה, ניסיון אובדני, כל הסיפור. אחר כך, אבי נפטר שניתי מאוד קטנה, ואמא שלי גידלה אותי, הייתה אחות, היא עבדה בלילות, והיו, אתה יודע, אחרי שהמחלה שלה התפרצה, אני תכף אספר לך איך, אז כששאלתי אנשים שעבדו איתה, אז אמרו שתמיד היה, היה בה משהו תמיד לא לגמרי בסדר באמא שלי, אבל כאילו זה היה כמו התפרצויות על השמש כאלה קטנות, והעבודה החזיקה אותה. אז משהו היה שם לא בסדר, זאת אומרת, הייתה איש... הרגשת את זה? בטח, מה קרה לך? אמא שלי, אני גדלתי בבית, אני תמיד רציתי לברוח מהבית, הבית היה מקום מאוד בעייתי. היא גם הייתה ניצולת שואה, והתאלמנה פעמיים, החיים מאוד המרו לה. ואז היא יצאה לפנסיה, והכל התפרק. עכשיו, אני רוצה להגיד, וזה מה שהיה לי חשוב, בגלל זה באתי, אני לא דיברתי על הסיפור של אמא שלי אף פעם, זה עמותת אנוש גרמה לי להתחיל לדבר על זה שנה וחצי האחרונות, וגם בגלל שאימא שלי לא יכולה כבר להגיד לי לא לדבר על זה. היא יצאה לפנסיה, ומשהו התחיל להיות לא בסדר. מחשבות שווא, שיש לה גידולים, פתאום היא לא רוצה לצאת מהבית, כל מיני התפרצויות, התקפי חרדה, לא ידעתי מה זה, היום אני יודעת איך לקרוא לזה. אבל בגלל שתמיד הייתה לה אישיות קצת מוזרה, אז אתה לא יודע למה לייחס את זה. וזה הלך ונבנה, והלך ונבנה, וזה היה בדיוק הזמן שקדם למלחמת המפרץ, וכל הדיבורים על הנשק הכימי והגזים, וזה נגמר בניסיון אובדני שלה. זה היה מאוד דרמטי, אני ואחי באנו ושברנו את הדלת וקראנו למשטרה, והכל היה מאוד מאוד דרמטי. היית בת כמה? בת 30 כבר, הייתי כבר מבוגרת, ואז לקחו אותה לבית חולים, וזו הפעם הראשונה שמישהו אמר לנו שהיא חולה. שמענו את המילה, היה דיאגנוזה, הבחנה. יש לה דיכאון. זה לא מצב רוח רע, זה לא... אתה יודע, אני בזבזתי כל כך הרבה זמן. אני היום גם רואה אנשים אחרים שמטפלים בחולי דיכאון. הבזבוז זמן של בוא נצא החוצה, השמש זורחת, בואי תראי את הנכדים. אבל מה, לא קלטת? איך אתה יכול לקלוט? איך אתה יכול לקלוט? אתה רואה בן אדם שנשברה לו הרגל, אז אתה רואה את השבר. אתה רואה בן אדם שמאבד הכרה כי עולה לו הסוכר, זה מדיד. בן אדם לא רוצה לצאת מהמיטה, מי יודע? אתה מכיר את המילה דיכאון? נו, אמא, בואי כן, תראי. שטויות. כן, תראי את הנכדים, בואי נלך לסרט. אתה יודע, זה כמו להגיד לאדם משותק, בוא נרקוד, נשים מוזיקה, נרקוד, יהיה סבבה. שהוא לא יכול בעצם. בוודאי שלא. התיוק הזה עזר לך. מאוד. בתוך הבחנה. מאוד. אתה יודעת, נורא נגור. איזה שם, פתאום. היה שם. היה שם. ואם יש שם, יש תרופה, יש טיפול. לא משנה שה-20 שנה הבאות היו קשות מאוד, כי הבנתי אחר כך לא אוהבים להגיד חולי נפש, צריכים אומרים מתמודדים. אני אוהבת להגיד חולי נפש. כי זה אמת? כן, כמו חולי סוכרת, כמו חולי מופיליה, כמו חולי אלצהיימר, כמו חולי שחפת. די לברוח, כן. לא, מוס. זה חולה, חולים. אמא שלי כעסה, אבל אמא שלי שייכת לדור שהתבייש. תראה, אני אגיד לך, חשבתי על זה הרבה. בניגוד למחלות אחרות, משהו במחלות נפש, תמיד יש תחושה, הן של החולה והן של מי שסובב אותו, שזה בגללו, שיש משהו שיכול לעשות כדי שהוא לא יהיה חולה. מה שלא יעלה על דעתך להגיד לחולה סרטן, זה זולל אנרגיה, זה זולל אנרגיה. בגלל זה, אם יש משהו אחד שחשוב לי, והסיבה שאני באתי אליך היום, זה כי אי אפשר להתמודד לבד, ומוכרחים לקבל טיפול תרופתי, עם כל הכבוד לכל ה-New Age, ולטיפול במים, ולחשוב חיובי, ולעשות פעילות באוויר הצח אחרי התרופות.
כעסת עליה? נורא. אולי בכל זאת צריך את הטישויים. למה כעסת עליה? ככה, שהיא לא הייתה כמו כולם. שהיא לא מבריאה. גם כעסתי על זה שאני לא יכולה לעשות שום דבר. אני מטבעי בן אדם מאוד פעלתן. הייתה לי אימא שמימנה אותי והחזיקה אותי ופרגנה לי בדרכה הפולנית, אבל הכי בעולם התעלפה מזה שרציתי להיות שחקנית, מימנה לי את לימודי המשחק. שמעה שהתחלתי לקיים יחסי מיני כמעט, היא לא דיברה 4 ימים, אבל לקחה אותי זה לקחת גלולות. כלומר, הייתה שם אישה מרשימה מאוד. זאת מחלה, משהו השתבש. יש דברים שמשתבשים במיניסקוס, ויש דברים שמשתבשים במוח, וצריך לטפל בזה. מחלות נפש הן מחלות נורמליות. ולא צריך לעשות ממניין. אין שום דבר באדם שהוא מתמודד עם מחלת נפש, שהוא אחר מבאדם שמתמודד עם כל מחלה. ואם אתה לא מפחד להעסיק אדם שהוא חולה לב, הוא מביא לך אישור מהרופא, שהוא לוקח כדורים והכל בסדר, אז אין שום סיבה שאתה מפחד להעסיק אדם שיש לו סכיזופרניה, שיביא לך אישור מהרופא, שהוא עם כדורים, הכל בסדר. זה אותו דבר, אין שום הבדל. תודה רבה, הודיה. תודה לך.